طيب היום אני פותח מצלמה. היום אנחנו משחקים מה אתם הייתם מעדיפים. יאללה בוא ללכת לגנום וכל המשפחה שלך תלך לגן דן או ללכת לגן דן וכל המשפחה שלך תלך לגן גנום. לגנום או לגן עדן. לעבוד כל יום ולהרוויח $1,000,000 בשנה, או לא לעבוד בכלל ולהרוויח 200,000 בשנה. ברוך זה $1,000,000, 4 מיליון שקל. לגור במושבה או לגור בעיר. לבשל או לקחת קורנפלקס מאמא. לבשל. ממנו אימינו לכל סקר שלך, או שלא יזכרו לך לעולם. לא יזכרו אותי לעולם. זה מה שאחר לא יזכרו אותי לעולם. לוט בגובה 120 מטר, או זה שיער ממש ארוך, או קרחת. לוט חי בגללות הבא, או לא לחיות שוב. למות מסונמי או למות מקפיצה מוואן. למות מסונמי בחרתי. כל חודש לחיות בארץ אחרת בחינם, או לגור איפה שאתה רוצה ולסלם. לראות זיכרונות של אנשים, או למחוק זיכרונות של אנשים. לראות זיכרונות של אנשים. זה מה שבחרתי. לגור במלאכה בשמיים, או לגור במלאכה באוקנוס. בסרטון הזה. לגור במלאכה בשמיים. לא לראות או לא לשמוע.
לא יודע, לא לשמאל. לא לראות את אתם ככה. ויהיה לך שיער על האף, או שלא יהיה לך שיער בכלל, שלא יהיה לי שיער בכלל. ססבס או סחמט? ססבס. כל הזמן לאחר, כל הזמן להיות לא מוכן. כל הזמן מלאחר, כן, גם ככה מאחר. טיסות חינם לכל העולם, או אוכל חינם בכל העולם. אני שונא סוסי, שונא המבורגר, סתם אני אוהב המבורגר, זה הדבר שאני הכי אוהב. טיסות חינם לכל העולם זה יותר כסף. להיות בעולם רק עם גברים, או להיות בעולם רק עם נשים. רק עם גברים, כן, גבר. לבלות לילה לבד ביער, או לבלות לילה לבד באוקיינוס. לבלות לילה אחד בלב. רק בנים יכולים לשמוע אותך, או רק בנות יכולות לשמוע אותך. רק בנים. רק אחד. לקבל שקל ולהכפיל אותו כל יום, או לקבל מיליארד שקל. לקבל שקל ולהכפיל אותו כל יום. זה מיליארד. לכל המיליארד. לא לזכור את ההורים שלך, או ההורים שלך לא יזכרו אותך. אז זה בסדר. טוב, אז חברים, אם אתם חושבים שאני אעשה עוד סרטון כזה, אז תעשו להרוס, תפלו את הפעמון ותעשו לייק. יאללה, ביי. ביי.